כאן עוברים לפינה הקבועה שלנו בימי שישי, מבט על התקשורת, בה אנחנו רואים איך התקשורת הישראלית סיקרה אירועים שונים, מה הם רצו שנבין, איך הם רצו שנחשוב. אנחנו אומרים שלום לאורן רפאל. אורן, בוקר טוב. בוקר טוב, שלום לכם. אז מה אתה מביא לנו השבוע? כי היו הרבה מאוד אירועים השבוע. היו הרבה מאוד אירועים השבוע. אנחנו נתחיל למעשה בנקודה שלא דיברנו בפינה הקודמת שלנו. בפינה הקודמת, נזכיר, פתחנו אותה בטענות שהוא כלפי דובר צהל, שיש סוג של הלבנה של הרשות הפלסטינית, הלבנה של אבו מאזן. בהודעות הדוברות של דובר צהל, רואים כל מיני מחבלים עם השתייכות ארגונית, לחמאס, לג'יאנד, ומי חסר שם? הפתח. בשבוע שעבר, בפעם האחרונה דיברנו על כך, והשבוע זה עלה מדרגה נוספת. הפעם באו כלי תקשורת בטענות לדובר צהל. נתחיל בעצם בקלמן ליפקין, שאגב כתב על זה... מאמר ארוך במעריב. מאמר ארוך במעריב, וגם דיבר על זה שהוא עבר על אלפי הודעות של דובר צהל, ולא ראה את ההשתייכות הארגונית של הפתח. והוא הפעם החליט להתייחס לנושא. בהודעה של דובר צהל, בציוץ שהוא העלה, כתוב, נכתב, בין המחבלים שחוסלו, הוא מזכיר ראש התארגנות הטרור של חמאס במרחב מחנה בטול כרם, והוא מסביר שהוא היה במסגרת פעילותו אחרי ליצור והטמנת ביטנים כנגד כוחות צהל. בנוסף, סימן את זה קלמן, בנוסף חוסל המחבד מוחמד עוד, מחבל בהתארגנות הטרור, איזה אנחנו לא יודעים, במחנה טול כרם. כן. כותב על זה קלמן, כל אתרי החדשות כתבו באור את ההשתייכות הארגונית של המחבלים. צהל חיסל בטול כרם את מפקד הזרוע הצבאית של חמאס ואת מפקד גדודי אלעג, חללי אל-אקצה. דובר צהל, חיסלנו את מפקד הזרוע הצבאית של חמאס, ואת השני, השיוך שאין לנקוב בשמו. הוא צוחק קלמן. זאת אומרת, דובר צהל פתאום לא מזכיר, אבל אגב, מה שמדהים שהדברי החדשות ידעו את ההשתייכות ארגונית, דודי חללי להקצשה קשורים לאבו מאזן, והזכירו את זה. הפעם בניגוד לפעמים קודמות, היו הרבה פניות של עיתונאים. אני מזכיר שבפינה הקודמת אנחנו פנינו לדובר צהל, לקח לו קצת זמן, הוא נתן לו הודעה שהוא הכחיש, אבל הפעם הוא היה צריך לתת תשובה לעיתונאים. אגב, על זה דיבר גם נועם אמיר השבוע פה בערוץ 14, ודובר צהל נאלץ להוציא הפעם לכל העיתונאים הודעת הכחשה, והוא הוציא הודעה משותפת לדובר צהל ודוברות שבק. הוא כתב, כך נכתב, הבוקר חוסלו על ידי כוחות צהל ושבק מחבלים שהוא חלק מהתארגנות טרור שהייתה אחראית למספר פיגועים וכולי. הטענות כי צהל והשבק מסתירים את זהות המחבלים בטענות שזהותם ושיוכם מול הרשות הפלסטינית משוללת כל יסוד. שפה אני צריך להסביר מה קרה, למה אנחנו רואים מחבל בלי שיוך ארגוני. כן. אומר דובר צהל, המחבלים שחוסלו מפקד הזרוע הצבאית של חמאס, אוקיי, ופעיל בגדודי חללי אל-אקצה. אוקיי, הנה זה בא. ואז מקור ההכוונה והמימון לגדודי חללי אל-אקצה זה שלוחים איראנים, הם לא משייכים לארגונית לתנועה אחת, חלקם לג'יהאד האסלאמי, חיזבאללה, חמאס, פתח וכו'. על הנושא הזה בדיוק צייץ וכתב בין היתר עיתונאי הקול היהודי לחנן גרונר, והוא כותב מדהים, שבק וצהל מסתבכים. כעת הוציאו הודעה מיוחדת לאחר הביקורת, ואני יכול לומר שאני בדקתי ובאמת עיתונאי פנו אליו בביקורת, לכן הוצאה ההודעה הזאת, על הסתרת השיוך הארגוני. הם עשו סלט בין גדודי הערים שמורכבים מכלל הארגונים לבין גדודי חללי אל-אקצה. גדודי חללי אל-אקצה, הוא מנגיש, הם הזרוע הצבאית של פתח, זה קשור לאבו מאזן. הם עצמם מודיעים, הוא אומר, בהודעה שהם קשורים לאנשי פתח. איך עד היום מעולם לא ציינו בהודעות מחבל ספציפי שמשוייך לפתח של אבו מאזן? פשוט לא להאמין. בואו נראה סרטון לדוגמה מהלוויה של אותו מחבל, שבהתחלה לא ראינו משהו חגוני שלו. איך זה נראה? הנה. קצת נראה את הלוויה. בהלוויה למעשה מה שאנחנו יכולים לראות זה בין היתר כל מיני סימני היכר, כמו הסרט הלבן שאתם רואים כרגע על ראשו של המחבל. אנחנו רואים את הדגלים. אלישע ארד, פעיל התיישבות שעוסק בזה זמן רב, הוא אומר, תראו, שימו לב, הוא יביא רק את העובדות כאן. בתחילת ההלוויה, בטובס, דרך מסדר צבאי, בהשתתפות בכירי המנגנונים מטעם הרש"פ, כשראשו עטוף בסרט של גדודי חללי אל-אקצה. הוא מסביר שבהמשך ההלוויה נשאו את מיטתו קצינים במנגנונים שבסביבם מחבלים של גדודי חללי אל-אקצה עם סרטים צהובים של תנועת פת"ח. פשוט לא להאמין. אני חייב מילה שלך שלום בעניין הזה. מילה. גדודי חללי אל-אקצה זה ארגון שהוקם, המייסד שלו הוא יאסר ערפאת. שלא יכל שיעשו, שאנשי פתח יעשו פיגועים, כי הרי הם אנשי אוסלו, הם אנשי השלום. אז מה הפטנט? הפטנט הוא להקים ארגון אחר שיעשה פיגועים, שיעשה טרור, אבל לא קוראים לו פתח. זה פשוט לא יאומן, וכנראה שסמסים למה הוא לא יונה עם הלשם זי. אני מדבר על אינטיפאדה שנות האלפיים. בימים ההם.
אורן, אנחנו ממשיכים. נמשיך. בוויינט בשבוע שעבר הוצא ציטוט שהודהד מאוד חזק בכלי התקשורת. כותרת בוויינט, נתניהו בקבינט. שימו לב לאמירה הקשה, החטופים סובלים, אבל הם לא מתים. בכותרת המשנה הוא נכתב, אמירה בלתי נתפסת של נתניהו, לא צריכים להיות בלחץ. צוות אמור מסקר פערים בין ישראל לחמאס, שסיכוי לא רע להצליח. אני יכול לומר שהאמירה הזו הודדה מאוד חזק בכלי התקשורת. ועכשיו לאמת? כתב התאגיד, בדק הוא מצא, בוא נראה סרטון, כיצד הוא התייחס לציטוט הזה של וויינט. הנה. שהממשלה אומר, אתם מפעילים לחץ נגדנו במקום על האויב, על החמאס. המחבלים מתים שם, המפקדים שלהם מתים שם, הבכירים שם לוחצים עליהם ואומרים לא, לסינואר להיכנע. אז אני אומר, אנחנו ננסה להכניס לו את זה לראש ולהכניס לו כדור בראש. ועכשיו שימי לב לדברים כאן שאומר ראש הממשלה, אנחנו לא נאבד את החטופים שלנו, הם בחיים, הם לא מתים אבל מצבם קשה, ולכן אנחנו צריכים לעשות הכל כדי להוציא אותם במהירות הגבוהה ביותר. אני לא פוסל שום צעד בנושא הזה. מה ששבאנו כאן למעשה זה הציטוט המלא של נתניהו, והכותרת שאתם ראיתם בוויינט זה הוצאת דברים מהקשרם חד משמעית. זאת אומרת, לקחו איזשהו משפט, הוציאו אותו לחלוטין מהקשר, והדהדו את זה כאילו לנתניהו לא אכפת מהחטופים, מה ששמענו, מה שקריא בעצם כתב התאגיד. ושוב, כי מישהו החליט שכך נתניהו אומר, שכך נתניהו צריך לחשוב, והנה הוא מספר את זה. אני רק יכול לומר שכתב תאגיד אחר, רבישה גרינצווג, סיפר שלאחר מה שראינו כאן, שעדיין בכלי התקשורת המשיכו לדד את השקר הזה בעצם, שהציטוט שראינו בוויינט, שהוצאו דברים הקשרם לחלוטין, בזמן שראש הממשלה מדבר על הכניס לסינואר כדור בראש ולחלץ לחטופים, על זה, בזה הם מתעסקים באמירה הזאת שהוצאה מהקשר. דבר נוסף, השבוע כולנו חזינו בנאום נתניהו בארצות הברית, אחד הנאומים המכוננים, אפשר לומר. תאגיד השידור הציבורי, אנחנו לא לחינם כל פעם מסקרים אותו, מכיוון שכאמור הוא לא ערוץ פרטי, הוא לא ערוץ מסחרי, הוא אמור בעצם לשדר את הדעות של כולם, החליט להשתמש בפרקטיקה מאוד מסוימת, והפעם להביא משפחות חטופים עם אמירות כנגד נתניהו. נראה לדוגמה, באחד הציוצים של התאגיד ברשת X, טוויטר לשעבר, מופיעה עיניו אמו של החטוף בטן, והיא נכתב שם בהפגנה מול שגרירות ארצות הברית בזמן נאום נתניהו בקונגרס. היא אומרת, מצופה ממך להודות, כשלתי, יותר מעשור כשלתי בהנהגתי, היא ממשיכה, הובלתי לאסון הנורא ביותר, אין מחילה על כך ששיקרתי לכם. אני רוצה לומר דברים בהקשר הזה, כמובן שאין לגיטימי לחלוטין להביא דעות של משפחות חטופים. אנחנו רוצים תקשורת הגונה וישרה, אבל גם מאוזנת. בדיוק. ודעות של משפחות חטופים אחרות לא שמו. בוא נראה לדוגמה. בזמן שנתניהו נואם בקונגרס, זה מה שהם בוחרים להביא. ושוב, האג'נדה המאוד מאוד ברורה בנושא עסקת החטופים והיחס אליהם מצד ראש הממשלה. הנרטיב שמוצאים עסקה עכשיו, כשאנחנו יודעים בוודאות שיש משפחות חטופים שחושבות אחרת. בוא נראה סרטון נוסף שאלו בציוץ בתאגיד. הנה. קודם כל, אני עצובה. ואני רוצה לאחל משהו לראש הממשלה שלי. אני רוצה לאחל לו שהוא יזכה למחיאות הכפיים האלה פה במדינת ישראל, באופן הזה. וזה יקרה, אני מבטיחה לו, רק כשהבן שלי, שכבר אין לו זמן, ושאר החטופים יחזרו הביתה. זה היה נאום שפונה לאומה האמריקאית. העם שלך עוד לא מסוגל למחוא כפיים, העם שלך עוד עצוב, ובעיניים מחכות ללב שלו ששבוי בעזה. כן. מה שחשוב לשים לב זה לכמה דברים. קודם כל, להם שראינו כאן, המסגור של התאגיד היה לעומתי כלפי נתניהו. זאת אומרת, לוקחים גם אמירות שנקרא להם הם יחסית חלביות, וממסגירים אותם עם הנרטיב שבחרו שם בתאגיד כנגד נתניהו. דבר נוסף, ישנם משפחות חטופים שהיו בעד נתום נתניהו חד משמעית. למשפחות האלה לא ניתן קול. ואנחנו רוצים להזכיר מפה לתאגיד שאתם אמורים בעצם לבטא את קולות כל העם. גם משפחות חטופים, יש משפחות שחושבות אחרת, גם להם יש מקום. תגיד, לא רק שהם צריכים לבטא את הזה, אז מה שאני חוזרת כל פעם שאתה מזכיר את התאגיד, זה על חשבוננו, על חשבון משלם המיסים, זה משמעות הרבה יותר מאשר זה לא גוף תקשורת פרטי. בדיוק, צריכים לבטא את הכל בצורה מאוד מקצועית, לצערנו זה לא המצב, ואולי צריך להסיק מסקנות. חד בשמי. כן. ונסיים בציוצים מעניינים בטוויטר, בעקבות אמירתו, הצהרתו של השר לביטחון לאומי, תמר בן גביר, ביום רביעי הוא נשא דברים בכנס שנקרא שיבת ישראל בהר הבית, שנערך בכנסת. אחד הדברים שהוא אמר לדוגמה היה, הייתי בהר הבית שבוע שעבר, התפללתי בהר הבית, אנחנו מתפללים בהר הבית, אני הדרג המדיני, אני מתיר תפילת יהודים בהר הבית.
אוהד חימו, שהוא כתב שמסקר את העולם הערבי, בדגש על ערביי יהודה ושומרון וגם ערבים בישראל, בחברת חשות 12, צייץ את הציוץ הבא בעקבות ההצהרה של בן גביר. הוא כותב כך, העולם הערבי בטירוף, עסוק רק בבן גביר הפירומן, הסיפור עם שינוי הסטטוס קבוע בהר הבית לא מצחיק. עם 10 חודשים של מלחמה אדירה בעזה לא הבהירו פה את מזרח ירושלים, הערבים אזרחי ישראל, אגדה ועולם סוני שלהם. מפה להגיע איש קיצון שמשחק בחיים שכולנו ממר עליהם, איך להזזל מאפשרים לו את זה. עכשיו, הוא לא הביא מקורות, הוא לא הביא סימוכין, אנחנו סומכים עליו, זה כתב שזה תפקידו, מן הסתם הוא יודע מה הוא אומר, זה אוהד חימו. רועי קייס, שהוא משמש ראש תחום לענייני ערבים בערוץ כאן 11, הוא צייץ את הציוץ הבא. הוא כן הביא מקורות, הוא כן סקר את התקשורת הערבית, והוא אומר, פתחתי הבוקר כמה עיתונים מובילים במדינות ערב, ואיך אומרים? הצהרה של בן גביר בעניין שינוי הסטטוס קוו בהר הבית לא תפסה. בעיתון הירדני, לדוגמה ממשלתי, אין זכר לכך. בעיתון פרו-סעודי, דיה קטנה בעמוד 7. דווקא הוא מזכיר שהאמירה של נתניהו בעניין עזה מפורזת ונגד איראן היא שם בעמוד הראשי. במילים אחרות, אומר רועי, האמירות של בן גביר בעניין הר הבית בינתיים לא כל כך תפסו. הוא אומר גם לא תגובה של חמאס, בהמשך חמאס כן הגיב, והוא ממשיך לא של מדינות ערב. הנקודה המעניינת שהשאלה למי להאמין. אוהד חימו כותב שבעצם העולם הסוני בטירוף, ורועי קייס עובר על התקשורת, והוא מביא מקורות, הוא הביא גם מציאות צילומים בעיתונים, ואומר, אני לא מוצא בצעה, להפך, אנחנו לא רואים שום דבר. לכך, האם יכול להיות שאוהד חימו יותר בטירוף, האם אוהד חימו יותר חושש מבן גביר, מאשר בעולם הערבי הסוני? אורן, אני חושבת שנקודה מאוד מעניינת ומאוד חשובה בנושא הזה, זה כל פעם לחפש את התירוץ, למה הם רוצים להרוג אותנו, מי מעצבן אותם. בשומר חומות, אני זוכרת שבן גביר היה השם שהוא עלה להר הבית, בגלל זה רצחו יהודים, בגלל זה שרפו בתי כנסת. הגיע הזמן שאוהד חימו וכל אזרחי מדינת ישראל יבינו שיש אנשים פה, תתי אדם, שבאמת רוצים לרצוח אותנו בגלל שנאה עזה לעצם היותנו יהודים, וזה לא משנה אם בן גביר יעשה כך או אחרת, שנאה עזה, והיא המקור. ומשפטים כאלה של אוהד חימו, אלה משפטים שלא מבינים מהאויב שלנו, שלא מבינים מול מי אנחנו עומדים, מחפשים כל הזמן את הקורבנות ואת האשמה העצמית, וזה פשוט שנאה עצמית שהיא בלתי מתוארת. באמת לא להאמין. בדרך כלל גם זה, בדרך כלל זה גם הקהילייה בינלאומית סוערת. פה הוא צמצם את זה רק לעולם הערבי, זה יפה מצ העולם הסוני. כן, העולם הסוני. אבל הם סונים אותנו גם בעולם וגם בארץ. וזה לא משנה מה נעשה, הרי בסוף הם ישנו אותנו. אז אם כבר, בוא נתחיל... אנשי תקשורת מסוימים בישראל מחליטים מי שונא אותנו ומתי, כשזה מסתדר עם האג'נדה. והשלב הבא כמובן יהיה, זה הזמן להפלת וכו' וכו', אין צורך לשוב על הדברים. אורן רפאל, עם הפינה מבט על התקשורת, תודה רבה, תמשיך לבוא ולהביא לנו את הדברים החשובים האלה. אנחנו...